קהל קדוש ונכבד, זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו, יום 7 באדר, שהוא יום הלידה ויום הפטירה של אבי התעודה משה רבנו עליו השלום. התכנסתם היום ביוזמתם של הרבנים, ידידי הרב רבי שמואל אוחנה שיחיה וחבריו הרבנים, שהחליטו לקבוע את היום הקדוש הזה, יום 7 באדר, יום ההילולה של משה רבנו רעיה מהמנה עליו השלום, ליום תפילה ותחינה לפני המקום ברוך הוא, על עם השם ועל נחלת השם, שהקדוש ברוך הוא יעמוד מכיסא דין וישב על כיסא רחמים, לנהל את עמו ישראל בחסד וברחמים. ועל כן ההתכנסות הזאת יש לה חשיבות גדולה מאוד לפני הקדוש ברוך הוא. כי כל התכנסות של צדיקים, הנאה להם והנאה לעולם. הוא כבר כתב הרמב"ם עליו השלום, שכאשר יש גזרות רעות ומצבים קשים, חייבים להתכנס, ואדם לא יחזרי באותה שעה, אלא יכניע את ליבו ויעמוד ויתפלל לפני השם בכל כוחו. והיו רבותינו גוזרים תעניות ומכנסים את עם ישראל ומדברים לפניהם, כדי לעורר את ליבם אל אביהם שבשמיים. פני שהתהפוכות שנמצאים בעולמנו צריכים להתכונן אליהם, ואנחנו לא יודעים אנה אנחנו הולכים ולא יודעים לאן הולכים התהפוכות האלה. וכדי לקדם פני הרעה חס ושלום שלא תבוא, צריכים להקדים תפילות ולהרבות תחינות לפני המקום ברוך הוא. והוא יום המתאים, 7 באדר. כי משה רבנו עליו השלום מתפלל, תקטו תפילות כדי לזכות להיכנס לארץ ישראל, ולא נענה. ואמרו רבותינו שכל אותם תפילות לא יצאו ריקם חס ושלום, אלא הן עומדות בשמיים ומצפות לשעות הראויות כדי להושיע את ישראל. כבר אמרו חכמים שבשעה שמשה רבנו היה מרים את ידו וגבר ישראל, שאלו במשנה וכי ידיו של משה עושות מלחמה וידיו של משה שוברות מלחמה. מה עושים הידיים אם הם מורמים למעלה או שהם מונחים למטה? אלא בשעה שמשה רבנו היה מרים את ידו, ישראל היו מכניעים את ליבם לפני אביהם שבשמיים, מיד היה מרחם עליהם. והיום הזה, יום הילולה של משה רבנו, שהוא גם יום הלידה שלו, אנחנו מרימים את ידינו, מרימים את ליבנו לפני אבינו שבשמיים, ומכניעים את ליבנו לפני אבינו שבשמיים. נכנעים כי אנחנו יודעים את המצב של עם ישראל בעיתות כאל, שנמצאים חס ושלום, יכולים לקרות סכנות גדולות. השנאה גואה ומתפרצת, והרשעה גוברת, וכולם פוערים פיהם למול עם ישראל, ואין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. על כן כמה חשובה ההתכנסות הזאת, כמה חשובה התפילה הזאת, כמה חשוב שהדברים יעשו בלב שלם ובנפש חפצה. וכשאנחנו מכניעים את ליבנו וזועקים אל השם מעומק הלב, ויזעקו אל השם בצר להם, מיד הקדוש ברוך הוא מתמלא ברחמים, השתבח שמו, ומושיע את ישראל. גם בשעה שהמן גזר את הגזרה הקשה וכיוון לחודש הזה שבו מת אבי התעודה, ולא זכר שהוא גם יום הלידה, חשב שבחודש הזה יוכל להכניע ולהשמיד את ישראל. מה עמד לנו באותה שעה? התפילה והצום והכנעת הלב של כלל ישראל והרבצת התורה של תינוקות שבית רבן. גם היום אנחנו נכנעים לפני השם ומקבלים עלינו לשוב בתשובה שלמה, ולא נשוב חס ושלום לחסלה, ולא נחתה לפניו עוד, אלא כל אחד יבדוק ויחקור במעשיו ויקבל עליו לתקן את מעשיו,
וכשאנחנו שוברים את ליבנו לפניו, לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. אפילו מידת הדין, בחינת אלוקים, מקבל את הלב השבור. ועל ידי שאנחנו עושים התערותא דלתתא בתפילה ובקשת רחמים, מתעוררת הרחמים העליונים, מתעוררים הרחמים העליונים, והקדוש ברוך הוא מרחם על עמו ישראל, ומרחם על ארץ ישראל, ומקרב את ישועתנו. ועל כן ההתכנסות הגדולה שאתם עושים היום, היא דבר בעיתו מה טוב. והקדוש ברוך הוא ודאי יקבל ברחמים את תפילותיכם, ואת הכנעת הלב שאנחנו נכנעים לפניו, ותולים עינינו רק אליו, ורק לשום עניין אחר, אפס בלתו, ואומרים לו שמלבדו אין לנו שום דבר להיסמך או להישען, רק אליו אנחנו נושאים את עינינו. עצם ההכנעה הזאת והביטחון הזה שאנחנו בוטחים בו, הוא בוודאי יקרב ויחיש את ישועתנו, ויזרז את גאולתנו בעזרת השם, שתהיה בשובה ונחת, ותהיה בישועה וברחמים גדולים. ועל ידי זה הקדוש ברוך הוא ירחם על עמו ויחון את ארצו, כי לא יטוש אדוני עמו ונחלתו לא יעזוב, כי הוא רחום ומלא רחמים ומרבה להיטיב וניחם על הרעה. גם עכשיו ינחם על כל הרעות ויכפר כל העוונות ויבטל הגזרות הרעות מעל כל עמו ישראל, ויושיענו בישועה וברחמים. כך יקבל את תפילותינו ואת שברון ליבנו, ויראה בעוניינו, ויחיש גאולתנו בישועה וברחמים, במהרה בימינו, אמן ואמן.